גברת עזר עושה בלגן. חכי רגע, גברת ניקיון. תני לי לעזור לך לסחוב את פח האשפה. או, לא, תודה, גברת עזר. אני אסתדר. באמת, תני לי לעזור. תודה רבה לך, גברת עזר. לא דבר. גברת עזר אוהבת לעזור לאנשים, אך לעתים קרובות זה נגמר לא טוב. קחו למשל את מר בום המסכן. בכל יום אחר הוא היה מחליק על קליפת הבננה. אך לא היום, הודות לגברת עזר. תודה גברת עזר. לא דבר. גברת עזר שמחה, כי היא מתחילה לעבוד בביתו של מר גאוותן. ובכן, את יודעת שאני האיש החשוב ביותר בעיר, ולכן אני חייב שהעובדים שלי יהיו הטובים ביותר. האם עבדת אצל מישהו בעבר? ודאי, מר גאוותן. הייתי את הבכית הראשית של מר חזק. או, את לא ראיתי שמכינים חביתה כל כך מהר. זה כל מה שעשית? לא, ניקיתי בביתו של מר לכלוך. לזה אני קורא ניקיון יסודי. מר לכלוך היה מאוד מרוצה. לא רע, זה הכל. אתה ודאי מתלוצץ. הייתי המורה של מר סחרחר. לימדתי שיעורי נימוסים את גברת מדברת, והייתי אחראית להשכמות של מר עצלן. טוב, אלה נראות לי המלצות טובות למדי. בתור התחלה, תסירי את האבק שעל כל הגביעים היקרים שלי. היזהרי, הם נדירים מאוד. הבית של מר גאוותן נראה שקט ביותר. הגביעים שלי! או, כמה טיפשי! החלקתי על השטיח! מישהו כאן צריך עזרה. אל תדאג, מר גאוותן, אני אדביק אותם. לא, אל תגיעי בשום דבר. יש בעיה? אני אפתור אותה. או, גביעים תקן. באמת, זה נס. מדהים, גברת קסם, את נהדרת. זה היום ונורא, גברת עזר. התסרוקת שלי נהרסה. חכי, תני לי לסדר. לא, לא, תודה. אין צורך. או, תראו, גברת קסם איבדה את מטה הקסמים. עליי להשיב לה אותו. שלום, גברת לחם. יש לך מושג איפה גרה גברת קסם? כן, בהמשך מצד שמאל. אוף, אני מחכה לטכנאי. תנור הלחם שלי התקלקל. או, זו ממש לא בעיה. אוקוס פוקוס לחם תה. זוזי כבר, תסעי, קדימה, אני ממהר. הוקוס פוקוס שהמכונית תיסע מהר ככל האפשר. הסולם הזה קצר מדי. סולם יתארך. ממש ברגע האחרון גברת עזר הגיעה לביתה של גברת קסם. מהר, המטה. עכשיו עליי לעזור לכל מי שאת עזרת לו, גברת עזר. או, אל תדאגי גברת קסם, אני אתקן זאת בשבילך.